טוב, אז זה ראש בקר, כמו שאתם רואים, מאוד טעים. אני מפשיר אותו כרגע במים, שמתי קצת תבלינים כדי שזה יתפוס את הטעם. זה בשר ראש בעצם, אוקיי? שמתי תבלינים, קינמון, יש לנו פה קצת פלפל, כורכום, שיתפוס את הטעם, אוקיי? וכמובן להפשיר אותו במים, כמובן להרתיח אותו במים חמים למשך שעה עד ל-40 דקות בעצם, כדי שהבשר יהיה רך, ואז ניתן יהיה להכין רוטב ולשים את הבשר, והוא יהיה רך וטעים עם האורז, עם לחם, עם פיתה, כל מי שאוהב. שווה מאוד. תראו איך הוא נראה, מאוד טעים. נראה מאוד טעים. עכשיו ניתן לו להישאר על הגז במשך, כמו שאמרתי, כמה דקות, שיבשיל וירח, ואז להכין רוטב לבשר בנפרד, ואז פשוט להוציא את הבשר מהמים ולשים עם הרוטב, וזה יוצא מושלם וטעים.